מהמם. אנחנו מתחילים. רגע, יופי. טוב, אז אני לא מכירה אתכם, ואני לא יודעת מה הביא אתכם לזום, אבל אני מאמינה שלכולנו יש הרבה מהמשותף, ותכף אנחנו נראה, גם אם אנחנו אנשים מאוד שונים, עם הרגלים מאוד שונים, יש לנו משהו משותף. אני יכולה לספר על עצמי שלפני, אני חושבת ש11 שנה ניסיתי לשחזר, התוכנית שלנו הגיעה לארץ, אני הייתי אז אחרי לידה, דיברנו על אולי אפילו בהיריון, דיברנו על 8 ילדים, אז מן הסתם הייתי משהו שם, והגיעה התוכנית וכולם נורא התלהבו, אמרתי אני לא יכולה לעשות עכשיו ניקוי גוף, זה היה הריון, כי בהנקה לפעמים עשיתי הנקה ככה לא ישר אחרי לידה, ואמרתי לבעלי ואימא שלי, אתם השפע ניסיונות שלי, אני חייבת שמישהו יעשה את זה. הסכימו להיות הקורבן, זה היה ככה ממש בחיתולים, הגיע לארץ וככה מצאנו את עצמנו ממציאים את עצמנו איך באמת הכי נכון לעבור את התוכנית. התוכנית הייתה מאוד מוסברת, אבל תכף תראו איפה זה היום ואיך אנחנו, זה מונגש בצורה מאוד נוחה. את האמת ששניהם מאוד נהנו, לכל אחד היה את התועלות שלו. ברגע שאני יכולתי עשיתי את זה, ואני יכולה לשתף אתכם שפעם ראשונה בחיים שלי, היום אני בת 40, זה היה סביב גיל ה-30 שהצלחתי להטמיע הרגלים חדשים ולזנוח ישנים, זה היה הפעם הראשונה שעשיתי את הקלין. אני הייתי בטוחה שאני וג'אנק פוד זה לעד. אתם מכירים את הגיל שעוברים מחומוס וטחינה? ככה הרגשתי שהקלין עשה לי, שפתאום אני אוהבת סלטים, פתאום זה בתפריט שלי, ומעבר להרגשת כלילות שנדבר עליה באמת הרגשת ניקיון, לי אישית זה עזר עם בעיה הורמונלית שהייתה לי. אם מישהו רוצה בפרטי יש לו עניין מוזמן בשמחה לשאול אותי. ככה עניין אישי שהיה לי, שאגב ידעתי שבתזונה אני יכולה, אמרו לי שזה קשור לסוכרים, כמה פעמים שניסיתי לטפל בזה, ופתאום אחרי הפעמיים שעשיתי ככה את הקלין ממש התאזן לי הבעיה שלי, ומאז זה כאילו אני מכירה עוד לא מעט נשים שזה עזר להם. בעקבותיי עשו הרבה מהמשפחה שלי את התוכנית הזאת, את הניקוי גוף, וכל אחד, למשל עולה לי חמותי שהיא אישה בריאה והכל טוב, ופתאום היא מבינה שהתוכנית שלנו עזרה לה מאוד לבצקות. היא חיה בשלום עם בצקות, היא לא חשבה שהיא יכולה לטפל בזה, מה זה חיה בשלום? היא הבינה, זה אני ומזה אני סובלת, ופשוט מטורף, מהיום השני או השלישי הבצקות ירדו וירדו, ומאז היא כל כמה זמן עושה, כל הנפיחויות של הגוף ממש ירדו לה וכולי וכולי. אני לא ילאה עכשיו בסיפורים, אבל באמת מאז נפשי נקשרה בנפש הדבר הזה, ובעזרת השם אני הולכת לעשות את זה עכשיו עוד פעם בפעם, אני כבר לא סופרת. זהו, אז בואו נתחיל לפני כל הספוילרים שעשיתי. אז אנחנו נראה פה בזום בעצם מה זה בכלל ניקוי רעלים, כי באמת יש לנו הרבה תפיסות על העניין הזה, וגיליתי שכל אחד המילה הזאת אומרת לו משהו אחר. איך אפשר לרכוש הרגלי אכילה נכונים? איך נגמלים מהתמכרויות? כשאני מתכוונת פה התמכרויות בתחום הזה של האוכל, הקפה, הסוכרים, אכילה רגשית, כולנו ככה, כל אחד זה נוגע לו בנקודה אחרת. איך יורדים במשקל ומצמצמים היקפים בלי להיות מורעבים, ומה אפשר לגלות על עצמנו בתוך התהליך הזה. אז בואו ככה נתחיל. כתבתי כזה ניקוי לקראת הקיץ, ותוך כדי אני אומרת למה עכשיו? למה עכשיו לעשות ניקוי גוף רעלים? מה קורה עכשיו? אז אני רוצה לענות לעצמי ולהגיד זה לא עכשיו, זה כל הזמן. מה זה כל הזמן? אנחנו לא צריכים ניקוי גוף כל יום כל היום, זה לא בריא ולא נכון, אבל הגוף של כולנו, אפילו מי שאוכל מאוד בריא, אלא את מקשקשת על הזום, אלא אני לא יודעת איך אני עוצרת אותך, אבל עשית לנו נקודות יפות. בעצם הזמן המתאים לניקוי רעלים הוא עכשיו. יותר נכון לא להגיד כשאתם כבר פה, עכשיו. למה? כי הגוף שלנו צריך ניקיון, אחת לשנה לפחות, גג פעמיים בשנה, לנקות כמו שצריך לעשות שטיפה טובה לרכב מדי פעם, שטיפה טובה לבית. גם הגוף שלנו זקוק ליחס הזה, גם בגוף שלנו
יש את הרעלים שתכף נראה, זה בעצם הלכלוך במרכאות שיש לנו בגוף. במנעד זה או אחר, שוב, אם מישהו שמתחזק כל הזמן ומאוד בריא, אני מאמינה שיהיה לו הרבה פחות זה, אבל לצערנו, אם אתם פה בזום, אני מאמינה שאתם מה-99% שצריכים ניקוי גוף. מה זה ניקוי רעלים? אני רוצה להגיד קודם כל מה זה לא. אנשים חושבים ש... בוא נגיד ככה, דיאטה, המילה דיאטה של פעם, אני זוכרת את אמא שלי בתור ילדה, דיאטה, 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 המושג הזה הולך וגם בקרב תזונאיות וכולי, הולך ויורד, מעלימים אותו, כי יבינו שאדם שעושה דיאטה, גם הוא מגיע להישגים מאוד מרשימים, מהר מאוד הוא חוזר, פשוט וחוזר חלילה. מה? לא שומעים? מה כותבים לי? רגע. כרמית מאותתת לי פה הצילו, תכתבי לי. אנשים לא מצליחים להיכנס, למה? הזום לא מוגבל, מצטרפים פה כל הזמן אנשים, הרגע עלה ל-65, יש פה עד 100 לפחות, זה אצלו, אוקיי? רגע, אני אתן לך, את רוצה שאני אתן לך לפתוח או שאת רוצה לכתוב לי? שומעים אותי? אז אני ממשיכה כרמית, אני ממשיכה, לא להמשיך? אז רגע, אני אפתח אותך, קורה פה משהו. רגע, כרמית, אני צריכה לחפש אותך פה בזה. תסתכלי אם את יכולה לפתוח את הרמקול. תקלידי. הקלטתי, כבר הודעתי שאני מקליטה עד שאת נזכרת. התקף לב עשית לי. עכשיו כולם ישמעו את המריבה שלנו. יאללה, אני משתיקה אותך יופי. טוב, אז בעצם כבר כולנו הבינו, כולנו מבינים שדיאטה שאחריה חוזרים להרגלים שלנו ולא היה פה שום דבר שהשתנה, זה לא מה שאנחנו רוצים. יש כאלה, גיליתי ושמעתי שכששומעים ניקוי רעלים אומרים שטיפת מעיים, חוקן, כל מיני דברים שממש ממש לא מנקים רעלים, ותכף נראה כשמנקים איתם מה הם מנקים, משהו מאוד מאוד בסיסי ולא לעומק. כשהגוף שלנו צריך ניקיון, אבל לא משהו מכני, פולשני, לא משהו שהוא לא בסינגריה עם הגוף ולא זורם איתו, שזה מאוד חשוב לדעת. וגם אנחנו חשוב לנו שזה לא יהיה ניקוי מקומי וכמו שהבאתי עוזרת ודקה אחרי זה כל הילדים עם כל הברדק, נו בשביל מה זה היה. באמת אנחנו רוצים ניקיון שישאר איתנו. אז אני מדברת פה בהכללה אבל אני חושבת שזה כולנו. בעידן של היום 90% לדעתי סובלים מנושא הזה של עייפות וחוסר אנרגיה. אם פעם היו הולכים לישון עם השמש לילה טוב, איפה הלוואי, כולנו מתחילים, רק השמש שוקעת, מתחיל הלוז, זה הולך לפה, זה הולך לשם, אני מעבירה זומים, אנחנו כבר לא בנחת, אנחנו מוסכים בטירוף, והמכשירים וגם כשאנחנו נכנסים למיטה זה עם הפלאפון, אנחנו סוחבים איתנו עייפות ושחיקה, אנחנו מחפשים מקורות אנרגיה זמינים וקלים להשגה, הרבה אוכלים בחוץ את כל הג'אנק, כי זה מה שככה נגיש לעבודה וככה באמצע היום ולמי יש זמן לעצור. אנשים ככה, האוכל נהיה ככה משהו מאוד מרכזי מצד אחד, מצד שני לא מספיק בחירי ככה מאוד בזרימה, בחירה חיי שעה, וגם הרבה בעיות במערכת העיכול. 40% מאוכלוסיית העולם, קראתי את הנתון הזה, זה היה לי וואו, 40% מאוכלוסיית העולם סובלת מבעיות עיכול, מכאבי בטן, מעי רגיז, גם יש את כל התחום הזה של מחלות מעיים כמו הליקובקטור וקרון וכולי, באמת אחוז גדול בין אם סובל ברמת אנטיביוטיקות וכאלה ובין איכות חיים, אנשים סובלים מזה, הרבה מאוד מהאנשים, ובעצם לאן זה לוקח אותנו? יש פה תמונה של אוכל, בטח אנשים פה, מי שלא אכל ארוחת ערב מתגרה ואומר וואו, אנחנו הרבה מאוד מאיתנו, זה האוכל שאנחנו אוכלים, בין אם לא כל היום, לפעמים חלק מהיום, ובעצם אני רוצה להראות לנו ולהגיד, תקשיבו, האוכל הזה, אם אני אגיד את זה בהכללה גסה, הוא לא אוכל. כשהגוף שלנו מקבל את הגבינה צהובה פה, הרבה מהאנשים לא יודעים, אבל אחוזי שומן שיש בגבינה צהובה זה הרוב איזה שמן קנולה או איזה משהו תעשייתי אחר, אוכל מעובד שרחוק שנות אור מאיך שהוא מגיע עם הטבע, כמו הבורקס למשל,
כולו מרגרינה שהגוף שלנו ממש לא יודע לעכל. עכשיו אני לא באה פה לבאס ולא באה לדכא גם מהשקופית הקודמת, אבל באמת אני רוצה שנבין שכל התערוכה המרהיבה הזאת היא בעצם, הבעיה שלנו שהגוף שלנו הוא לא פח זבל, הוא לא מקבל את זה ולוקח לפח, הוא סופג את זה. מערכת העיכול שלנו סופגת את כל מה שאנחנו רואים פה אם לקחנו את זה. אני רוצה לראות אם יש פה איזה מתנדב אמיץ שמוכן לשתף אותנו מה הוא אכל היום. אל תדאגו, זה לא מבחן, גם אם אכלתם מלא זבל, זה רק בשבילנו שנוכל ללמוד משהו. אם מישהו ככה יכול לחזור על היום שלו ולהגיד לי ממש בקצרה מה הוא אכל היום, אם כן תכתבו לי בתיבת הצ'אט ואולי אני אפתח לכם רמקול או משהו כזה. מהבוקר עד עכשיו השעה 8:43 מה אכלתם? יש פה איזה אמיץ? אני מחכה שנייה כי זה ככה יעזור לכולנו. יופי, רונית, עכשיו אני צריכה לחפש אותך פה, או רונית או... רונית כבר כתבה לי, מנה פלאפל, זה מה שאכלת? שתית אגב? תכתבי לי גם מה שתית. או שמישהו, אתם יכולים גם לכתוב בתיבת הצ'אט, זה גם רעיון עד שאני אמצא אתכם פה בזה. רק מים, את יודעת להגיד כמה כוסות מים? רונית, אם כבר נפלתי עליך, מהבוקר עד עכשיו אכלת רק מנה פלאפל שקנית בחוץ אני מאמינה, ומים, נכון? רחל את מוזמנת גם לשתף אותי. קורל כותבת לי שרק כוס פטל מהבוקר? שרית, 2 כוסות מים, חביתה וסלט. בורקס ענק, אני אפסיק להגיד שמות, אבל תנסו לכתוב לי את כל היום. אוקיי, תודה לכל מי שכותב. טוב, כבר נהיה לי פה חגיגת זה. אנחנו נעצור פה. תודה לכל מי ששיתף, תודה רבה. רחל כתבה לנו את זה מסודר, אז אני אקריא: מים, פיתה עם אבוקדו, בצהריים המבורגר, עוגת יום הולדת, מזל טוב, וקפה. אם שתית יותר מכוס קפה אחת גם תכתבי לנו, וכמה כוסות מים. למה אני מבקשת את זה? כי באמת כולנו, גם מי שמשתדל, גם מי שפחות, בעצם במהלך היום מוצא את עצמו אוכל ככה במודע או שלא במודע, אוכל שהוא לא בהכרח היה רוצה להכניס. עכשיו למה? אני שואלת אותנו, למה? אם אנחנו כולנו יודעים שירקות, אין פה אף אחד שלא יודע, בואו נצא מנקודת הנחה שכולנו יודעים שעגבניה עדיפה על המבורגר ופיצה, נכון? זה לא בשביל זה הזום, לא באתי לספר לכם את זה כי זה אתם יודעים בלעדיי. האם ככה, למה לא כולנו אוכלים כל היום בריא? אני ממש אשמח שתכתבו לי, למה אם אנחנו יודעים, לא צריך אותי, שירקות וכל מה שקרוב לטבע הרבה יותר בריא מכל האוכל התעשייתי, ובסוף כל מי שכתב לי היה לו קפה והיה לו פתיתים, אחת כתבה ואחת המבורגר ואחת כוס פטל. למה אם אנחנו יודעים שזה כל כך בריא? כי הבריא דורש הכנה, כותבים לי. יופי, תמשיכו לכתוב. למה אנחנו חוטאים במרכאות? למה אנחנו נופלים לג'אנג, לאוכל התעשייתי? לא מצליחים להגיע לזה, יש ימים שבקושי מצליחה לאכול משהו, מחפשים אנרגיה זמינה, אני מקריאה את התשובות, כן? הכי קל, מה שהכי זמין, זה מנחם, מתוך עצלות ואכילה רגשית, הוא זמין. תודה, ממש תודה שאתם עונים. אני שותה המון קפה, 7 כוסות ביום, החלפתי לקקאו, לא משנה, אני לא יודע. כי לא בריא זה טעים. תודה לכל מי שכותב, זה באמת עוזר לנו. זמין, הזמינות משמעותית. וואו, תודה רבה. קודם כל, אתם רואים שאתם לא היחידים שמתמודדים עם הבעיה הזאת. עכשיו אני רוצה רגע לענות על הנושא הזה, הרבה כתבו לי על הזמינות. זמינות, קל להכנה, הכי זמין. אני רוצה לשאול אתכם, אתם נכנסים כבר לסופר, לקנות חבילת עגבניות שרי, וחבילת עוגיות או ופל ולא יודעת מה. זה לא אותו פעולה בדיוק? לקחת מהארון, מהמזווה, פריחית בריאה או ביסקוויט, זה לא אותו דבר? אני חושבת שזה אותו דבר, אותה פעולה. למה? אם אני מקשה לכם, עדיין אנחנו כבר יצאנו, כבר הלכנו וקנינו אוכל, למה אנחנו לא קונים את הבריא? כולנו אוהבים אגב סלט, טעים לנו. אני מאמינה שהרבה מכם כשכבר תתיישבו בבית קפה וזה, תיקחו את הסלט חלומי ואת הסלט בטטה גם עם כל הזה. אבל למה ככה עכשיו? דיברנו על הזמין הורדנו. החבילת עגבניות שרי וירקות בייבי,
זמין בדיוק כמו חבילת עוגיות מהסופר. אם ככה, למה? אחת אומרת לי הבריא יותר יקר, אוקיי. עוד רעיונות, אם יש לכם רעיון, למה? תודה לכל מי שכותב, אחלה קהל אתם. אני רוצה להגיד לכם, רגע, הבריא פחות מנחם. בואו נקרא לזה בשם המלא, אכילה רגשית. אחד כותב, אני אוהב ירקות אבל אני לא מעכלת, סליחה, את זה טוב. אני רוצה להגיד משהו שיש לנו בנושא הזה של האכילה. אני אמרתי לכם עכשיו תירוץ שכלי, אמרתי לכם זה זמין אותו דבר, השכל שלכם בסופר והוא רואה עגבניות שרי והוא רואה עוגיות והוא מבין שעגבניות, אז למה הוא לא לוקח? אנחנו צריכים להבין, וזה ככה הדרך להבנה למה אנחנו צריכים לעשות את הניקוי, ובדרך שלנו הדרך לאכילה נכונה עוברת בתת מודע, כמו הרבה דברים בחיים. בכל הסיפור הזה של אכילה, לצערנו, כמו הרבה דברים, לא רק על השכל, יושב פה הרבה בתת מודע. כשאני אומרת התת מודע, אני מתכוונת גם לתפיסות שגדלנו עליהן, גם לאכילה הרגשית, ההתניה הזאת, שכשרע לי ובא לי אני מתנחמת במשהו מתוק, ואת התת מודע הרבה הרבה יותר קשה לעקוף ולנצח מאשר השכל. אם הייתי יודעת, בואו הלוואי, אני יודעת בשכל הרבה דברים וזה לא קורה, כי באמת אנחנו מנוהלים, ככה נוצרנו, שהרבה מההתנהלות והבחירות שלנו בחיים ובתחום הזה של אכילה בפרט, התת מודע מנהל אותנו. למה זה חשוב לי לדעת? כי באמת אנחנו הבנו שבשביל לנצח את התת מודע אנחנו חייבים להיות, אנחנו צריכים בשביל זה עזרה, ובנינו את התוכנית שלנו כקבוצה. בהתחלה כשהגיע לארץ כל אחד בא ועשה את זה עם עצמו, כי יש אחלה ערכה עם חוברת, אחר כך נראה לכם את זה, אבל אז הבנו את המשמעות המטורפת שאנחנו רוצים לעבור בתוכנית הזאת, ובשביל זה יצרנו קבוצה של שיתוף פעולה ומתכונים, ואפשר לפרוק מה עוברים ומספרים, וזה פשוט משדרג מאוד מאוד את התוכנית. אני רוצה טיפה לחזור ושנבין באמת את העומק, איך נוצרים רעלים בגוף שלנו ובמערכת העיכול. יש לנו בגוף אגב כל מיני רעלים, אנחנו נתעסק פה ככה במערכת העיכול כי זה הנושא שלנו. פה בתמונה אנחנו רואים את המערכת עיכול שלנו מבחוץ בעצם. המערכת עיכול שלנו זה הצינור הארוך ארוך ארוך הזה, הוא באורך של מגרש כדורגל, שתבינו מה קורה לנו בגוף, זה נפלאות הבריאה המטורף. עכשיו זה מבחוץ, אוקיי? זה המערכת העיכול שלנו, הצינור הארוך הזה. אני רוצה להראות לכם במבט בחתך איך זה נראה בעצם הצינור הזה, כאילו חתכתי אותו. מבחוץ הוא נורא חלק וככה סטרילים, בפנים יש את הקוצנים האלה, קוראים להם סיסיים, במינוח אחר זה נקרא קולטני אנרגיה. בעצם אני אוהבת את הדימוי שכמו במגבת שלנו, שיש לנו במגבת את השוונצים האלה הקטנים, ככה תדמיינו את הסיסיים האלה. עכשיו בעצם התפקיד של הסיסיים זה לספוג את אבות המזון, להעביר אותם לדם, וככה זה מוזרם לכל האיברים ולכל מה שהגוף שלנו צריך. מה שבעצם קורה לנו ככה במערכת העיכול, איך נוצרים הרעלים, אני ככה עושה דימוי טיפה פשטני, אבל פשוט כששמעתי אותו הוא מאוד התיישב עליי. אם מישהו זוכר, אם מישהו זקן כמוני, שפעם היינו עושים בגן, לא נעים לומר, אני זוכרת שבהפגנות שהיו תולים שלטים עם דבק ומים, אז עושים דבק מקמח ומים. אתם מכירים את זה? גם אם לא, אז פשוט תנסו קמח ומים, קמח לבן, דביקי לחלוטין, יכול לשמש, אתם יכולים לעשות את זה יצירה עם הילדים. בעצם כשאנחנו אוכלים לצורך העניין קמח לבן עם מים, אנחנו יוצרים מעין שכבת דבק. הדבק הזה נדבק אל דפנות המי, אל הסיסים החמודים האלה, ועם הזמן והשנים וכל הסוכרים והזבל שאנחנו מכניסים, הכל ככה נדבק לאותם סיסים, ובעצם הסיסים הולכים ומתכסים. ומה זה אומר שהם מתכסים? זה אומר שגם האבות מזון, הדברים הטובים שאנחנו רוצים שיכנסו אלינו, קשה להם להיכנס. אני מכירה נגיד לא מעט אנשים
שנקרא למשל מישהי בהיריון שהיה לה חוסר בברזל מטורף, היא לקחה כדורים כדורים כדורים, לא עלה לה הברזל. למה? כי תכף אני אספר לכם איך עזרתי לה, אבל באמת כי המערכת עיכול הייתה חסומה, הסיסים לא יכלו לקבל את אותם אבות מזון, ובעצם פה מתחיל התופעות לוואי שהרעלים גורמים לנו. אמרנו ש40% מהאנשים סובלים מבעיות, ותדעו לכם שזה לא רק הבעיות במערכת העיכול. היום אני מבינה למה כשלבן שלי היה איזושהי מחלה לפני שבכלל הכרתי, לפני איזה 15 שנה, הלכתי איתו למישהי שתבדוק אלרגיות ורגישויות באוכל, כי היה צריך לפתוח, לראות מה חוסם לו. אנחנו יודעים היום שהמקור של המון המון מחלות מקורם במערכת העיכול. אני ראיתי מחקר כמעט 90% מהמחלות מגיעות ממערכת העיכול, אפילו בעיות נפשיות, שזה מטורף. זה מגיע למערכת הנשימה, אלרגיות, מיגרנות וכאבי ראש, מערכת הדם והלב, כליות וכבד, הכל מושפע מהמערכת העיכול. ובעצם כשיש לנו בגוף רעלים, אנחנו פוגעים בעוד ועוד מערכות. הנה, סליחה, יש פה את השקופית ואמרתי לכם, באמת מערכת עיכול לא נקייה, ההשלכות שלה היא ברבדים מטורפים. אני רגע רואה שכותבים לי פה. השאלות אני כבר יענה, בסדר? אז מה אנשים עושים כשמגיעים למקום כזה, אומרים וואי אני חייב לעשות משהו יש אנשים שיודעים שזה מהמם, יודעים שזה המקור, יש כאלה שהולכים ועושים חוקנים, שוב משהו פולשני, חיצוני, מכני, שטיפות מעיים, יש היום כל מיני דרכים, יש צומות. מישהי סיפרה לי שאבא שלה אכל במשך תקופה מטורפת, אני חושבת שזה היה אבטיח, צום אבטיח עם מישהו שנקרא מאוד מומחה, היא אמרה שהוא יכל למות, אם אמא שלו לא הייתה מבינה שהדבר הזה הוא הגיע למצב על הפנים. למה? כי הדברים האלה הם לא הולכים עם הגוף, יש פה המון חוסרים, המון דברים שהגוף שלנו חסר, ותכף נראה איך זה משמעותי שיהיה לנו את כל הדברים שהגוף שלנו צריך. אם אנחנו נצום עכשיו זה לא ינקה לנו את המעיים, חשוב לדעת. המטרה שלנו גם מעבר לעשות ניקוי טוב, אמיתי, משמעותי, היא גם שיהיה פה שינוי הרגלים, כי כמו שאמרנו לא יעזור לעשות ספונג'ה מטורפת ואחרי שנייה ג'יפה בכל הבית, זה לא יעזור לנו לנראות, אם אחרי רגע אנחנו חוזרים לסורנו. אז כמו אותם דיאטות שאותו אתה מיד חוזר, אני גם לא דיברתי פה בכוונה את המילה דיאטה, כי באמת הירידה במשקל והירידה בהיקפים זה הצ'ופר הנלווה לניקוי רעלים. יש איתנו הרבה אנשים מאוד רזים שעושים את הניקוי גוף וזה מאוד עוזר להם. המטרה שלנו לנקות את הסיסים בצורה עמוקה, לשפשף אותם, פסח רציני, כדי שאבות המזון יוכלו ככה להיספג, והגוף שלנו יוכל לקבל את כל המתנות של הטבע ולהשלים ולקבל את מה שהוא צריך. בעצם התוכנית שלנו שנקראת קלין 9, היא קלין 9 כי במשך 9 ימים, היא עוזרת לנו לנקות באופן משמעותי ועמוק את המערכת העיכול מהרעלים, ובמקביל אנחנו משנים הרגלים. אני יכולה לשתף אתכם שאני לפעמים אין לי את הסבלנות, גם כמו הבנתם 8 ילדים ופעם מניקה, פעם בהיריון וכו', אז אני לא הצלחתי להקפיד על כל חצי שנה. מתי אני הכי עפה ורצה לעשות ניקוי? כשאני מרגישה כבר די, כמה ג'יפה אכלתי, ואני זוכרת סוף חופש גדול אחד שהרגשתי שאני לחמניה עם פסטרמה אחת גדולה ופיצות, ואני כבר לא יכולה לראות את הג'אנק הזה. זה היה ערב ראש השנה, וכאילו בראש הכי דבילי עכשיו, למה לפני החגים את עושה ניקוי גוף? אמרתי אני לא יכולה עוד דקה ככה, ועשיתי ממש, סיימתי בראש השנה, ובאותו ראש השנה היה לי פשוט סיפוק, כל המנות אחרונות והעוגות של החג עברו לידי ככה, זה היה לי חוויה. הבחירה הזאת והריסטארט הזאת, אני פשוט זוכרת את זה, זה כבר היה לפני כמה שנים, זוכרת איפה אני עומדת ואיפה אני רואה את המנה האחרונה והיא לא מדברת אליי. אז מה מיוחד בניקוי גוף שלנו? זה נקודות מאוד משמעותיות. הוא ניתן לשלב אותו בכל אורח חיים. אני כבר שמעתי על בואו לחווה שלנו במדבר, שזה אגב נשמע מאוד מגניב, במשך 3 שבועות ומתנקים וזה. הניקוי שלנו הוא עם החיים עצמם, הוא בפרקטיקות, יש לנו דרכים איך לוקחים לעבודה, איך אפילו בחופש. נקודה מאוד חשובה,
אנחנו נותנים לגוף את מה שהוא צריך. ניקוי לא שווה חוסרים. יש לנו את כל מה שהגוף שלנו צריך במשך 9 ימים האלה. גם זה מאוד מאוד חשוב שלא נמצא את עצמנו, סליחה, בחוסר, בחלבונים, באבות מזון, במינרלים, מלחים, מאוד מאוד מסוכן. הכל נמצא בתוכנית ואנחנו לא מעורבים, אנחנו לא מסכנים, זו תוכנית שהיא עושה המון טוב. אני בעזרת השם אתן לכרמית שפה, כבר אני אעשה לכם ספוילר לשמוע אותה, כשאני שמעתי התרגשתי ממש מהסיפור שלה. התוכנית מסייעת לצמצום היקפים וירידה במשקל, שוב זה לא המטרה הראשונית, מי שחושב שזה הקסם לקיצור קיבה, זה לא המטרה, אבל רבים בכמעט 99% יורדים, אגב רזים שלא צריכים לרדת בדרך כלל גם לא ירדו הרבה, כי זה הגוף ככה עושה את מה שהוא צריך. בתוכנית מקבלים כלים והנחיות ועוגנים איך להמשיך עם האורח חיים בריא, איך להמשיך עם כל מה שקיבלנו וספגנו בשביל שזה לא דקה אחרי ייעלם. הדבר הכי משמעותי שקיים בתוכנית שלנו זה משקה האלוברה שלנו, שיש בו הרבה דברים. החומר המשמעותי בהקשר של הניקוי זה הספונין. הספונין הוא סבון טבעי שקיים בתוך הצמח האלוברה, בא איתו בילד-אין ככה מהטבע, והוא בעצם משפשף ומקרצף לנו את אותם סיסים במעיים שאמרנו, הוא מוציא משקעים, רעלים. אני רוצה להסביר לכם, הגוף שלנו הוא נמצא כל הזמן בערך 37 מעלות חום, אוקיי? עכשיו כל הזבל שאמרנו שאנחנו אוכלים ומכניסים אלינו, תדמיינו אותו נכנס לסיר של 37 מעלות חום וככה בוחש, מה יקרה לכם במטבח אם נכניס את כל הג'יפה, איזה בקטריות, איזה פטריות, איזה דיזינטר, מה לא יקרה שם. בעצם המטרה שלנו עכשיו לבוא עם החומר ניקוי ולנקות את הסיר הזה, כי באמת מה שקורה לנו בגוף זה לא איזה, אנחנו מדברים את זה לסטרילי, אנחנו רוצים להחזיר אותו ככה לניקיון שלו. הג'ל אלוברה, הייתי מביאה אותו. מישהו מוכן להביא לי פה משקה אלוברה? אם מישהו שומע אותי? בואו נראה אם יש מתנדבים. המשקה אלוברה שלנו הוא קודם כל הדבר שלנו, ומנקה את המערכת עיכול, אני אישית שותה אותו כל בוקר, והוא משפר פלאים המון דברים, משפר את ספיגת אבות המזון. אותה חברה בהיריון שהיום נספג לה הברזל, באמת ברגע שהתחילה לשתות את המשקה, תודה רבה, אפילו בשתי טעמים קיבלתי, משלוח זה נמצא במקרר אצלנו, זה הילדים ובעלי שאוהבים יותר מתוק, זה אני, נשתה פה בשידור חי, ברוך אתה הדבר נכון שהכל נהיה בדרום. באמת המשקה הזה ממש ממריץ את המערכות, הוא עושה המון המון טוב. אני לא אתחיל לספר לכם סיפורים, כמה סיפורים יש לנו על אנשים שהחיים שלהם פשוט השתנו והשתפרו בזכות המשקה הזה, שהוא באמת הדבר בתוכנית ניקוי. הוא מקל מאוד, כאילו בוא נגיד גם לבן שלי באסתמה שלו, הוא שתה את המשקה, כי שוב הכל נובע ממערכת עיכול, המון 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 מהבעיות. מולטי ויטמין ונותן המון אנרגיה גם בזמן חולי וגם ביום יום, ושזה צ'ופר ממש, והרבה שעושים את התוכנית ניקוי מרגישים את זה, תוארם לאור פנים זוהר ונקי. אני מקווה שאתם רואים שאני זוהרת סתם, אני צוחקת, אבל באמת הוא עושה מדהים. פעם ראינו אישה יפנית באחת הכנסים, מבוגרת, האור שלה היה וואו, היא אמרה לנו שהיא שותה יותר מבקבוק אני חושבת ביום, ווואו וואו, הייתה נראית, לא הייתי נותנת לה 40, פשוט מטורף, הייתה בת 70-80, חבל שלא שמתי בזום את התמונה שלה. למיטב ידיעתי ומה שאני מכירה, בטבע יש לנו דברים מדהימים, אני לא מכירה מתחרה אליו גם בתוך הטבע, כאילו לכל ירק וכל זה יש את הסגולות שלו, אבל האלוברה וואו, יש לו מעל 200 תכונות ורכיבים מדהימים. וכן חשוב לדעת, הרבה אומרים לי יש לי אלוברה בגינה, אני יכולה לשים אותה ולשתות אותה, אז קודם כל חשוב לדעת שיש לנו גם, יש איזה 180 זנים של אלוברה, ספציפית האלוברה שלנו נקראת אלוברה ברדנסיס, זה זן מסוים, וגם בתוך העלה יש שכבה שנקראת אלואין, שהאלואין הוא לא טוב בשימוש פנימי,
אז אם את לוקחת את העלה שיש לך בגינה ואוכלת אותו, אז את אוכלת גם את שכבת האלוהים, וזה ממש לא בריא. במשקה שלנו ובכלל בכל האלוברה, חלק מהפטנט זה שאנחנו מוציאים את שכבת האלוהים ומקבלים את הג'ל טהור ללא אלוהים, חשוב לדעת. אז מה יש תכלס בניקוי שלנו? מעבר לאלוברה שעליה הערכתי, אנחנו מקבלים ערכה, שהערכה בעצם מכילה את המוצרים שאנחנו צריכים לתשעה ימים האלה, אוקיי? רגע, אני קופצת. כבר אני עונה על כל השאלות. אה, יש לנו שמה שתי משקאות אלוברה, כמו שהראיתי לכם, שהם מספיקים לכם לתשעה ימים בתוכנית. אנחנו נשתה הרבה אלוברה בתוכנית, בייחוד ביומיים הראשונים שאנחנו רוצים לתת בוסט של ניקוי. יש לנו אסף דגנים שמכיל סיבים תזונתיים ומלא ונותן תחושת שובע. יש לנו את ה-Forever Lean שכבר אני אראה לכם אותו עליו. ביפולן שמגביר את החילוף חומרים ומספק אנרגיה. כוס שייקר, סרט מדידה ככה להראות היקפים, כי אין כמו מראה עיניים, והחוברת הדרכה. ה-Forever Lean זה תוסף שנמצא ככה בתוך הערכה, והוא ממש עוזר לגוף לחסום את הקלוריות שמגיעים מפחמימות ושומנים. זה מדהים, זה טכנולוגיה מטורפת שמורכבת מצמח הצבר, הסברס, שיש לו סגולות ידועות, שהוא נקשר בעצם לשומנים לפחמימות ואז מפחית את הספיגה שלהם. יש לנו את הקרום שהוא מינרל שמאוד עוזר לחילוף חומרים, שגם אנחנו רוצים שיהיה לנו בניקוי, ומווסת את כמות הסוכר. מיצוי של חלבון שועית, כל זה נמצא בתוך ה-Forever Lean, שהוא מפחית לנו את קליטת הסוכרים, באמת זה תוסף משוכלל מאוד טבעי. הביפולן, הרבה מכירים אותו כתוסף לאנרגיה ולפני צומות, הוא קוראים לו תוסף על, מחקרים אומרים שאפשר להסתדר רק עם פולן ומים במדבר, כי יש לו 22 חומצות אמינו, מינרלים, אנזימים ועוד ועוד. הפולן אגב הרבה אנשים לוקחים אותו על בסיס יומיומי להרבה דברים, זה לא הנושא שלנו אבל כן חשוב לי להגיד לכם את העוצמה של הדבר הזה לאנרגיה, לאלרגיה, מי שמכיר את הפיברומיאלגיה שזה כאבי גוף ועייפות, עיכול, הגברת חלב למניקות, לפני צום, לשובע ועוד ועוד. העשב דגנים הוא משלב את היתרונות של שעורה ירוקה צעירה, חשוב לדעת, אפילו אומרים שמי שרגיש לגלוטן יכול את זה כי זה חיטה טרום נבוטה, כמובן לא, אני לא רופא וצריך לראות אבל רק ככה בגלל הנקודה הזאתי. יש המון סיבים תזונתיים שתורמים לשיפור העיכול ותחושת שובע, אגב התוסף הזה מדהים לנשירה, אז מי שגם היה לי לא מעט שבעקבות הניקוי אמרו וואו אני מרגיש שהשערות חזקות יותר. באמת בתשעה ימים האלה אין לנו חיסרון תזונתי והגוף והרבה פעמים בתוכנית ניקוי או בדיאטות מאוד קשוחות הגוף נכנס לסטרס, הוא לא מצליח להתמודד, ופה אנחנו עושים את זה מאוזן, לא רעבים ומרגישים ורואים תוצאות, כאילו כמו שסיפרתי לכם על הבצקות של חמותי, חברה טובה שסבלה ממיגרנות, זה לא שעוד חודשיים אחרי ראתה, זה פשוט דברים שממש ממש עזרו לה עכשיו. יש לנו מלא סיפורים, אני רוצה במקום להראות לכם תמונות וצילומי מסך שקשה להעביר אותם, אני אתן פה לכרמית, כרמית זורם לך, אני אפתח לך את הרמקול, כרמית המהממת שמדברת איתנו משם מנהריה, תראי שנפתח, מצליחה לפתוח? רגע. פתחתי, ערב טוב. אה, היי, אני אשמח שתספרי לנו את הסיפור שלך עם הקלין ואיפה היית לפני ומה התהליך שעברת, בסדר? מה התהליך שעברתי? חיים עברתי. אני לפני שנה וחצי התחלתי את השינוי בחיים. הכרתי את הקלין ככה בסיפורים, ולא הכרתי את החברה הזו. עברתי אירוע מוחי. ממש, הייתי כבר על התמוטטות, רצו כבר לתת לי ציפרלקס, שתיתי המון המון תרופות, לחץ דם, מדללי דם, כולסטרול. אתם יודעים, הפכתי להיות כמו הזקנים בגיל 44,
לקחתי את הקופסה, מחולקת לתאים, בוקר, צהריים, ערב ולילה, קניתי מוצרים מהבית מרקחת ב1,000 שקלים בחודש. וואו. וכבר הגעתי למצב של דיכאון, כבר לא יכולתי לסבול את זה, הייתי כאובה, לא היה לי שמחת חיים, רצו לתת לי ציפרלקס. כשהרופא אמר ציפרלקס, אמרתי לו, סטופ, תעצור, עד פה כבר, די, אתה מגזים, כמה אפשר עוד? גם ככה אני נבולה, עוד יותר אני אנבול. אז הכרתי את הקלין 9, שאמרו לי שיש דברים טבעיים וכדאי, ואני אנסה מה שלי כבר להפסיד. באמת עשיתי את הניקוי רעלים 9 ימים, כבר במשך ה9 ימים הרגשתי שיפור. הרגשתי כבר שמשהו בגוף מתחולל אחרת, יש איזשהו שינוי, וזרקתי את הכדורים. לא, נו. שמתי את הכדורים של הרופאים בצד, זה באחריות שלי. הרופא כעס עליי אחר כך, אבל אמרתי לו, זה הגוף שלי, אני מחליטה מה לעשות. אני לא ממליצה לכם חלילה להפסיק כדורים אבל רפואיים. תנסי להעביר, להגיד לנו מה קרה שם בגוף, כאילו מה הרגשת? בוא נתחיל ככה, איך, מה... קודם כל למדתי על הרגליים. הצלחתי לחייך, הצלחתי לדבר, היה לי אוויר, היה לי אנרגיה. החיוך חזר, האור פנים אני השתנה. מכירה אותך מחייכת כבר, וואו, אני לא מדמיינת לא, את לא אחרת. מכירה אותי אחרת, כאילו, אתם הכרתם אותי כבר שאני בריאה וסבבה. אבל מי שראה אותי, אחר כך, אחרי התהליך, אמר, וואו, כרמית, מה עשית? כאילו, מה השינוי? אמרתי לה, מה השינוי? שהתחלתי להתעסק התחלתי לצרוך מוצרים טבעיים, זהו, זרקתי את הכדורים לפח. ותתפלאו, אני עובדת במיון נהריה עם כל הרופאים. אמרתי להם, חבר'ה, אתם רק חברים שלי, אתם לא רופאים. אתם לא הרופאים שלי, אני אחליט על הגוף שלי. ובאמת, התחלתי את ה9 ימים האלה, וחזרה לי האנרגיה, חזר לי החיוך, האור פתאום קורן, השיער, הציפורניים, הכל הסתדר. אני סבלתי בעבר מריפלוקס בקיבה, הייתי צריכה לקחת אומפרדקס לפני כל הכדורים האלה, היום כבר אין אומפרדקס. היה לי צרידות בקול, כבר אין צרידות. אני בן אדם אחר. אנשים רואים אותי לפני התהליך ואחרי התהליך, הם אומרים לי, כרמית, מה עשית? אנחנו גם רוצים. ומאז, אחרי שכל התהליך הזה הביא לי בריאות, והמשפחה ראו שהנה התאוששתי, ואני מצליחה לעמוד על הרגליים, וחזרתי למשפחה, המשפחה שלי זכו בי, ממש. וואו, וואו. אז אני זכיתי, והמשפחה זכו בי. אמרתי, יאללה, אני עושה שליחות עכשיו בעולם, עכשיו אני ואז מספרת את לכולם, מספרת לכל העולם ובעצמך מספרת לכל מביאה. העולם שאפשר לחיות אחרת, לא צריך את כל התרופות, את כל הכימי. אני אגיד לך, בן משפחה שלי חלה בסרטן והוא עשה כימותרפיה, אמרתי לו, אתה מסיים את הכימותרפיה, אתה ישר עושה ניקוי רעלים, אתה מוציא ישר את כל הרעלים האלה מהגוף, באמת זה היה ככה. חזרנו לרופאה איתו אחרי הניקוי רעלים, והיא אמרה לו, מה עשית? די. אמרתי לו, מה המצב? אמרה לי, המצב סטטי. אמרתי, יופי, את זה אני רוצה לשמוע, אנחנו ממשיכים. אמרתי לה, דוקטור, הוא שותה אלוברה, שישתה מה שהוא רוצה, הוא בסדר. ועד היום הוא ממשיך לשתות אלוברה. ואני, אחרי כל התרופות והכל, באמת, אני ממשיכה אלוברה. אני וואו. ממשיכה עם עשית כבר האלוברה, את ויש הקלין לי... מאז עוד פעם, או ש... לא כרמית? שמעתי. לא אני שמעתי את שואלת אם את השאלה. עשית את התוכנית מאז שוב, או פעם אחת והמשכתי מהלוברה? לא, עשיתי את התוכנית לפני 1.5 שנה פעם אחת. הבן שלי התחתן, אמרתי, רגע, תעצרו עם כל הבלגנים, אני חייבת להתחתב עוד הפעם. עשיתי שוב, והנה עכשיו אני מצטרפת שוב לתוכנית איתך. יופי, איזה כיף. אז יופי, אני גם אהיה מהמם. פה. תודה. ויאללה, שיהיה לכם בהצלחה. מי שמצטרף, אני אומרת לכם, מתנה לגוף ולנפש, באמת, באמונה. אין על מתנה כרמית, לגוף וואו. ולנפש, ממש ממש מומלץ, מחיה. זה מחיה, זה נותן אנרגיה, זה נותן סיפוק. אתם לא, תראו, אולי בתהליך, חלקכם רוצים להרזות, חלקכם רוצים להבריא, אני לא יודעת מה כל אחד האינטרס שלו לבוא לתוכנית, אבל אתם תקבלו מזה סיפוק, ואנשים ישאלו אתכם עוד מה עשיתם. מבטיחה. תודה, כרמית מהממת, וככה על השיתוף האישי מתוך הזה, אני יודעת שזה בטח לא פשוט, ממש ממש תודה. ובהצלחה בניקוי בפעם הזה. עוד נקודה, שאלו אותי אם כשר, אז כל המוצרים כשרים, בדת שארית ישראל והרב פרויברט, כמובן לא ניסה בבעלי חיים, אישור משרד הבריאות וכולי וכולי, תקנים מחמירים. פה רציתי לשאול אתכם, כמה שווה לשלם עבור ניקוי גוף? למה אני אומרת, אם אתם עכשיו מנקים את כל המים האלה שראינו, כי עשיתי על זה מחקר, בגלל זה מעניין אותי, אם יש כאלה
כמה הייתם מוכנים לשלם לעשות את האיפוס הזה בגוף שלכם ולהתחיל מההתחלה לתת מתנה לגוף שלכם כמו שתיארנו פה בזום. מעניין אותי. תודה, מי שכותב לי 1200. מעניין אותי ככה מה אנשים חושבים, כי עשיתי על זה ככה מחקר, אז בגלל זה אני... זרקו מספרים, כמה הייתם נותנים מתנה לגוף שלכם? 900, אוקיי. מה עוד כותבים לי? רגע, סליחה, קפץ לי. 500, 100, יפה, בגרביים. תראי, הלכנו ועשינו, בדקתי ככה, לא מחירי קלין כתוב פה, מחירי ניקוי רעלים, כל מיני דברים שיש בשוק, שהרוב זה בעצם תפריט, או שהיה משותפת במדבר, זה לא המוצרים עצמם על הניקוי, אלא איזושהי מסגרת או מעטפת, זה המנעד, בין 1,800 ל-4,500, כל מיני כאלה תוכניות שהן בעיקר הדרכה ומנטור וכולי. אצלנו בעצם אנחנו משלמים רק על המוצרים, ומקבלים, שזה ככה אמרנו שראינו בשביל לתקוף את התת-מודע, ולשנות הרגלים אנחנו עושים קבוצת וואטסאפ של הדרכה צמודה, עם מלווה קבוצות מוסמך, במקרה שלנו זה אני וקרמית שביחד איתי תלווה, ליווינו עשרות קבוצות ומאות אנשים, ובאמת התוכנית גוף שלנו עולה 649 שקל. על מה אתם משלמים? על המוצרים. בעצם על המוצרים, על הערכה הזאת, עם השייקר והמדידה וכולי, 649 שקלים בלבד. אנחנו נתחיל את הקבוצה הישר יום אחרי שבועות, בגלל זה היה לנו חשוב לעשות את הזום כבר עכשיו, כי לוקח זמן לפעמים לערכה להגיע, צריך להזמין אותה וכולי, לקחנו ככה פור של כמה ימים, ואנחנו רוצים גם שתתארגנו לפני החג, שלא תמצאו את עצמכם עוד עושים בטעות ניקוי עם עוגת גבינה, כי זה מה שיהיה לכם במקרר. אנחנו נפתח את הקבוצה כבר לפני החג, ניתן לכם את ההנחיות של איזה ירקות צריך להיערך ומה כדאי שיהיה. בעצם השלב הבא הוא יוצרים קשר עם מי שהזמין אתכם לזום הזה ושלח לכם את הקישור לזום וסיפר לכם עליו, חוזרים אליו ואומרים לו שאתם רוצים להצטרף. אני רק אגיד לכם את התאריכים בדיוק שתדעו להיערך. רגע, שנייה. בשלישי, ממש יום אחרי שבועות, בשלישי לשישי עד ה-11, אנחנו 9 ימים נהיה ביחד, יהיה כיף, יהיה טוב, יהיה קליל אנרגיות, ואנחנו באמת אין על זה, אנחנו נשלח לכם מתכונים ותשתפו בעצמכם ונעשה לחיים עם אלוברה. אני ממש מזמינה אתכם בתור אחת שעשתה את זה לא אחת ולא 2 פעמים, אני לא יודעת, אני צריכה לספור, נראה לי זה לא יודעת להגיד, מזמינה אתכם ממש לעבור איתנו את החוויה המדהימה הזאת. אני עכשיו הולכת לתיבת הצ'אט, למי שיש עוד שאלות אני אענה לכם על כל השאלות. אגב, אפשר לעשות בתשלומים, אני לא זוכרת להגיד עכשיו את החלוקה, אבל אפשר בתשלומים שזה מאוד עוזר. מעולה, אני מתרגשת, אני עושה איתכם, איזה כיף זוהר, כמה שצריך אני לא עושה חשבון. אני ניגלת מטעמים, גם לזה יש לנו כל מיני אסטרטגיות ושיטות. את כל הקשוחים עברתי, יש לי אח שלא אוכל ירקות, אוכל מלפפון ועשה תקלין 9, אז אם הוא עשה, צריך לבוא עם פתיחות ונכונות ולנסות, אבל הטעם של אלוברה למי ששואל הוא לא קוקה קולה, זה אני אוהבת להגיד, מי שמדמיין הוא לא קוקה קולה, זה עוזר, זה עוזר להבין שאני לא הולך עכשיו לשתות את זה, יש לי, אני כבר גיליתי, עברתי מהדבר הזה תהליך ארוך של על טעם ועל ריח, פעם לא הייתי מסוגלת לשתות את המשקה הזה, ושתיתי רק את המשקה אפרסקים שהוא בטעם כזה של נקטר אפרסקים עם קצת אלוברה, אבל אז היה לי סכרת הריונית וביי ביי למתוק ולפרי, והתרגלתי למשקה הזה והיום אני לא מסוגלת לשתות, זה מתוק לי מדי. אז ממש תמיד אמרו לי טעם נרכש, אמרתי פאפה, אצלי לא, והנה גם אני שותה, היום אני לא מסוגלת לשתות משהו אחר, ויש לנו כל מיני שיטות איך לשתות את זה עם קרח וכולי, לשתות את זה מהר והלאה, ואז ביסמי מלפפון. לא שווה לוותר על התהליך בגלל הדבר הזה. יש כאלה שעוזר להם להתייחס על זה כתרופה כי זה לא בא להיות משהו טעים, יש כאלה שאוהבים לרכוש את הטעם, אבל אפשר להתגבר על זה וחבל לוותר על זה. תודה על הפרגונים, הצטרפתי, שרית איזה כיף, נועם אני בפנים, איזה כיף. שאלה מעולה, מה המוצרים שמקבלים ולכמה זמן?
המוצרים הם מה שהראינו מקודם, אני אקפוץ רגע, פה רואים? לא, רגע, פה לא רואים. רגע, רגע, יש לנו פה תמונה של הערכה. פה רואים רק גריסיניה, והיום אנחנו עם אלין. אז ככה, המשקה אלוברה מספיק לנו ל9 ימים, אולי נשאר עוד קצת. כל שאר התוספים יישארו לנו להמשיך איתם לעוד כמה ימים, כל אחד וכפי מידתו וכמה שהוא נשאר, וזה מאוד כיף, כי ככה נשאר לנו עוגנים ככה עוד כמה ימים. מי שרגיש לירקות, תקשיב, אתה צריכה ללמוד איזה ירקות טובים לך, למשל חציל זה ירק עם הרבה חומציות, ויש כאלה שזה עושה להם לא טוב, לאט לאט את תלמדי, אנחנו גם יש לנו את הירקות המותרים, שאותם אפשר ללא הגבלה, ואפשר ללמוד אותך ולראות אם טחנת עכשיו מלפפונים מה קורה לך, אז לאט לאט תראי שזה לא כל הירקות. אחרי 9 ימים אנחנו נמשיך בתפריט, יש לנו תוכנית המשך למעוניינים, יותר מאוזנת, אנחנו לא רוצים חיים בניקוי גוף, אנחנו רוצים להמשיך עם הרגלים בריאים, רוצים להמשיך עם אלוברה שעוזרת מאוד, אבל אנחנו לא רוצים זה יחסית דרמטי, אנחנו 9 ימים שהיומיים הראשונים הם יותר אינטנסיביים, ומהיום השלישי כבר אוכלים ממש ארוחה, אבל אנחנו לא רוצים, זה לא חיים רגילים, אנחנו רוצים להיות, אחר כך לשמר את תזונה שהיא עם החיים. יש לנו אנחנו רוצים שהערכות יגיעו לכם מספיק בזמן, כי יש לנו גם שם את התוסף פולן שאנחנו רוצים לו בדיקת רגישות למי שלא לקח אף פעם. תודה לכל המחמיאים, נחמדים אתם, תודה רבה. אני אשמח ללוות את כולכם בקבוצה שתיפתח, תעקבו אצל מי שהזמין אתכם ככה באמת מתי אנחנו פותחים את הקבוצה, שתהיו בעניינים וכיף שניפגש, בהצלחה, הרבה בריאות ורק טוב. תודה לכל המפרגנים, חמודים אתם. יאללה, עכשיו אני צריכה ללמוד מה עושים עם ההקלטה. סטופ. אוקיי, איך אני עוצרת את ההקלטה? הנה, סטופ.